תמונת מצב, שרה מאוד במגרש הרוסים, וחזרתי לכאן, בשביל דבר אחד, להעביר מסר לחמאס, בכל בית בעזה, וגם בצפון, בכל בית בעזה ובצפון, יש תמונות של הר הבית, יש תמונות של ירושלים, ואנחנו אומרים להם ירושלים שלנו, שכם שלנו, הר הבית שלנו. היום, לפי המדיניות שלי, נכנסו לעיר העתיקה יהודים בתנועה חופשית, וגם בהר הבית התפללו בצורה חופשית. אנחנו אומרים בצורה הכי פשוטה, זה שלנו, זה המסר לחמאס. אני מתפלל על הפצועים, מתפלל לשחרור החטופים, אבל אומר את החמאס ואת החיזבאללה צריך לנצח במלחמה, רק במלחמה, וזה שלנו, הר הבית שלנו, שער שכם שלנו, שידעו את זה בכל העולם. תודה.